ועכשיו אנחנו חוזרים אל המחאה החברתית, כנראה המקורית ביותר שנראתה אצלנו בצפון. מחאת האסלות שיסד תושב צפת בגלל ההזנחה בשכונה באוגר. מסתבר שגם בעזרת ניאגרות וניירות טואלט אפשר לעשות שינוי. איך? רן בר מעוז עם התשובה. בזמן שהממשלה תחליט או לא אם ליישם את מסקנות ועדת טרכטנברג, רבים מהצעירים מרגישים שלחמו במשך חודש שלם לחינם. אבל דווקא בעיר צפת נראה שיש מחאה אחת שעזרה, למקרה ששכחתם, הנה תזכורת קצרה. הגיע הזמן, מאבק הניאגרות. שכונת מגורים, גרים פה ילדים, תושבים, אנשים משלמים הרבה כסף מיסים וחיים בקקה. זה צפת האמיתית. אז ראש העיריית צפת ייכנס ללשכה המפוארת שלו, דרך בית שימוש. היום בשכונת כנען בצפת, בתזמון אירוני לחוסר הצלחת המחאה הארצית, הדברים נראים אחרת לגמרי. מבדיקה של חדר החדשות עולה כי לאחרונה, לאחר 30 שנה של אכזבות, תושבי שכונת כנען זכו סוף סוף למעט נחת. עשרות מתקנים חדשים למחזור בקבוקים, עשרות לוחות מודעות מבריקים, ומעל ל-30 ספסלים חדשים או מחודשים. ואם זה לא מספיק, הוקמו גם שתי גינות בעלות של 70 אלף שקלים, ושלושה גני משחקים חדשים בעלות של לא פחות מ-600 אלף שקלים. את הכל עושים מהיסוד, מהשורש, כמו שצריך, לא תחבושת על שבר. אין ספק שהתושבי כנען יכולים להיות רגועים. עיריית צפת לקחה את כנען בשנתיים הקרובות כיעד לשיפוץ, לשיפור. היום אני רואה שאני מתחיל להרגיש שאני גר בעיר מסודרת, מתוקנת. אם באמת רוצים לבדוק מה קורה בתוככי שכונת כנען, נראה שאין אדם מתאים יותר לשאול מאשר מייסד מחאת האסלות, עליו כל כך אהבנו לדבר בחודשים האחרונים, תושב שכונת כנען, שלמה דן. יצאנו לפגוש אותו. מייסד מחאת האסלות, מוכן לתת מילה טובה לעיריית צפת? מוכן, מוכן גם מוכן. בטח, ודאי, איזה שאלה. כי... עשייה. עם עשייה אי אפשר להתווכח. אם היום יש עשייה, שאתה רואה שאנחנו רואים שנעשית, אני מברך. אני מברך מאוד, כן. אבל לא הכל ורוד בחזות הירוקה של השכונה. אתה רואה למשל על עשייה כזאת, אני לא יכול לברך. זאת העשייה שאי אפשר לברך עליה. מכוניתו של מייסד מחאת האסלות הוצתה לפני כשבוע באופן מפתיע, לאחר שלא היה מסוכסך עם שום אדם. לא למצלמה הוא מספר על החשדות שלו, דבר אחד ברור, ועליו מצביע גם דוח כיבוי האש שלאחר השריפה. מישהו הצית את רכבו של מייסד מחאת האסלות. כולם מבינים איפה זה מגיע. מחאת האסלות עשתה רעש בצפת, ואנשים אומרים את זה בכל רם. היה משתלם? אם מחר מחרתיים אני אעבור בדרך ויראה ילדים משחקים בגני משחקים ומאושרים, זה היה שווה. אני אשרוף גם את הצד השני. אני ראיתי בו וניצבו לשדה ובני השמש חצי מרגרה ונעשה